ערב טוב, שלום. התמונה הראשונה שהבאתי לפה היא ממש אי שם בימי המדרשה הראשונים. הגעתי למדרשה עם מוטיבציה גדולה לצייר, ציירתי באותה תקופה, ועם החוויה הזאת היה לי נורא נורא קשה לצלם. מעולם לא צילמתי, המצלמה שלי מעולם לא יצאה החוצה ו... חטפה תמונות מהחיים, מהמציאות, הצילום שלי הוא תמיד תמיד מבוים. כששני הקורבנות הראשונים שלי היו ההורים שלי ועד היום אני מצלמת אותם. זה באיזשהו אופן הסביבה הכי קלה לצאת אליה. אז אלה ההורים שלי, אסתריקה ויוחנן, בנשיקה צרפתית לוהטת. תמיד המוטיבציה היא נורא, נורא פשוטה, מעולם לא ראיתי אותם מתנשקים או נוגעים אחד בשני, לפחות באופן כזה רומנטי וזה, זה נורא הדליק אותי לראות את הדבר הזה, נורא רציתי לראות את זה. תליתי את השמיכה הזאת מאחוריהם, ביקשתי מהם להצטלם, הם כמובן איזה, כבר לא בשיאם, הם סוג של אנטי גיבורים כאלה, הוא עם ה... שערות הלבנבנות שלו והטרנינג המהוע הזה ואיש מיינה כזאת. ואחרי שיש לי את הנשיקה הזאת, אני מניחה את הסכין, שמה אותה על רקע ורוד, מורידה את השם משפחה שלנו שוחטים, ובעצם מייצרת איזשהו דיוקן של משפחה כזאת היא אחרת, שעוד רגע יכול להיות שהכל ישפריץ באיזה יקיז דם, וכמובן שאת שזה מאוד פרודי כזה, ומה שהסתבר מהמהלך הזה זה שזוג ההורים שלי רק חיכו שמישהו יבוא ויגלה אותם. הסתבר שהם אקסטרוורטים רציניים והם נרתמו למשימה, ועד היום אנחנו בתוך הדבר הזה. זה עוד צילום. התבקשתי לתת איזשהו צילום לתערוכה שהתעסקה בעלמות מהוויניון, זה היה הנושא של התערוכה, וחשבתי לעצמי איזה עלמות מהוויניון, מי ממו, ופתאום נזכרתי בצילום הזה שבעיניי הוא הכי מתאים, ואיכשהו כל הקריאה של העבודה שלי, מאז היא דרך העבודה הזאת. אני אסביר קצת יותר. בכל מקרה, זאת שוב אני ואימא שלי, שוב המקום הזה של אימא זה דבר גדול וילדה זה דבר קטן בתוך הפריים, משהו שהוא מאוד מאוד בסיסי כזה. נמצאות בתוך מטבח שהוא גם כמובן זירה פוליטית כבר מלכתחילה. והמטבח, אבא שלי הוא מתווך דירות, הוא היה, כשאנחנו הפכנו להיות חוליה של צילום, אז הוא היה אחראי על הלוקיישנים, הוא היה מוצא את הלוקיישנים, אז הוא מצא את הדירה הזאת. כשהרצון היה באמת לבוא לאיזה מין מטבח קבלן כזה, חסר כל אופי, נורא ברור שאין שם, אף אחד לא חי שם, זה כמעט נראה כמו איזה מעבדה או איזה חדר ניתוח יותר מאשר מטבח. כל מה שאנחנו מצפים מהמקום הזה, שהוא כל כך יצרי חם ושל ריחות וטעמים וסקסי, הוא לגמרי הופך להיות קר ומנוכר. ובתוך המטבח האלה שתולות האימא והבת, כשאימא שלי במלוא הדרה יושבת וחושפת את זוג ציציה הענקיים, ומה ש... זה ובניגוד אליה, אני יושבת שם ודווקא מכסה, וברור שגם לי אין לי חולצה, אין לי כלום, אני כן מכסה את מה שהיא בקלות חושפת. היא יוצרת איתכם קשר עין. ומה שמעניין בעיניי בצילום הזה, זה בעצם המקום שלה, האופן שבו היא מתייצגת בתוך הצילום. היא עקרת בית, היא אישה מזרחית, מהמקום שהיא באה ממנו, מהמסורת שהיא באה ממנה, אופן הייצוג הזה הוא כמעט מהפכני. זאת אומרת, היא עושה פה איזשהו אקט שהוא סופר מחאתי לאופן שבו אנחנו מבקשים ממנה להתייצג בפנינו.
היא האימא שלנו, ואת האימא שלנו אנחנו לא רוצים לראות בצורה כזאת. או כל העניין הזה של בעצם תולדות האומנות, לאורך כל תולדות האומנות יש אין סוף של ייצוגים של נשים בעירום, ומשום מה כל פעם שאני מראה את העבודה הזאת, יוצא לי להראות עבודות וכל מיני קהלים, אז נורא מזדעזעים מהעבודה הזאת. יש בה משהו שעושה כזה לא טוב. ובאמת המקום הזה של המרחק שלה מאיתנו, או איך בעצם, מה ההבדל בין אובייקט שהוא מיני, זאת אומרת, ללא ספק היא לא באה, היא לא באה להתייצג פה בצורה כזאת. היא לא באה לגרום לאף אחד, היא לא אמורה ליצור אצל אף אחד גירוי מיני, היא לא באה לבוא מהמקום הזה, והדרך שהיא עושה את זה, הסוג העירום שלה בתוך העבודה, הוא סוג של עירום שהוא ערום. כלומר, הוא ללא המסכות שלו, הוא לא מביא איתו, היא מנסה להיות כפי שהיא בראשיתית, ערומה ממסכות, וזה תמיד, זה בעיניי כל פעם, יצא לי לצלם אחר כך עוד פעם עירום, זה מקום שהוא מעניין לדעת איך לצלם אותו, כדי שזה לא יתפס בצורה כזו או אחרת. זאת אומרת, כן לדעת לכוון במקום הזה. אז כן, היא נמצאת פה במלואותה עם הגוף שלה, שהוא גם כבר, הוא אחרי השיא שלו. היא נמצאת פה עם החולשות שלה. יש פה איזושהי דמות שהיא מאוד, היא מאוד מרובדת, היא לא שטחית. מה שהיה מצחיק בכל הסיפור הזה, שכשרצו באמת סביב התערוכה שהייתה, רצו לעשות איזושהי כתבה סביב התערוכה, והתקשרתי לאמא שלי לשאול אותה אם זה מתאים לה, שהצילום שלה יופיע בשבע ימים, במוסף של סוף שבוע, ולא, לא. ואמרתי לה, את זוכרת שצילמנו פעם, תצילמו את זה, אז היא אמרה, בטח, זה אומנות, בטח, אין שום בעיה. היא נורא לוקחת ברצינות את מה שהיא עושה. ואז הגיע סוף שבוע לקראת הזה, אמרתי לה, את יודעת, בסוף שבוע הקרוב, הצילום שלך הולך וזה וזה. ואז היא אמרה, תודה לאל שאבא לא קונה עיתונים וזה. אז אמרתי לה, מה זאת אומרת? כאילו, כל העולם יראה אותך, כאילו, אכפת לך? היא אומרת, לא אכפת לי, רק שהוא לא יראה. ואז הגיע יום שישי, ארוחת שבת, זה, אני מגיעה קצת באיחור, וממשפחה פרסית, רגע לפני שמורידים את האורז לשולחן, זה רגע מאוד דרמטי. ואז אח שלי מטיל הפצצות הלאומי, הוא אומר לאבא שלי, אתה יודע, ראית את אשתך, איך היא דאבל ספרד בעיתון, בעירום וזה. ואז נהייתה שתיקה כזאת, כללית, אמא שלי הייתה במטבח, ועכשיו מה יגיד אב המשפחה? ואז כל מה שהיה לו להגיד זה שעכשיו לא תוכלי להתערב לי בסרטים שאני רוצה לראות. ואז אמא שלי אמרה לו, אתה לא מתבייש להשוות את העבודה של הבת שלך לסרטים שאתה אוהב לראות? וזה הכל סביב הנכדים וכל הזה, ואני חושבת שהדיון הזה הוא מאוד רלוונטי לעבודה הזאת, למקום הזה של מה בין אירוטיקה לפורנוגרפיה. איפה האומנות יוצרת איזשהו מרחק באירוטיות כדי, ויוצרת איזשהו יופי כזה שאנחנו לא יכולים לגעת בו, שהוא שמה, של ונוס, של אפרודיטה, של כל מיני כאלה, לבין הפורנוגרפיה שהיא רואה מתוך הגוף, שהיא רוצה לראות את היא רוצה לראות את המיצים, היא רוצה לראות את ומשהו בדימוי הזה הוא באיזשהו אופן הוא קצת פורנוגרפי. הוא מאוד מאוד בוטה בעיניי. והוא
גם אני מאוד מאוד אוהבת את זה שדווקא אני, שאמורה לייצג את ה, לא יודע, את הדור הבא, הנאורות או whatever, דווקא אני לא יכולה להישיר מבט, דווקא אני לא יכולה להזמין אתכם באמת לפגוש אותי, אני מתחמקת. במובן הזה זה איזושהי כזה, באמת הצדעה כזאת לנשיות של אמא שלי, שהיא בעיניי הפמיניסטית הגדולה. אם אני חושבת שבאמת מה שמוליך אותי בכל העשייה שלי זה תמיד שאלה של זהות. אם זה התחיל עם המקום הזה שלי מול ההורים שלי, אחר כך מול אמא שלי, ואחר כך כל השאלות לגבי הנשיות שלי, היותי אישה מזרחית, היותי אישה מזרחית יהודייה, כל פעם זה מתרחב. זאת הייתה עבודה שהייתה חלק מתערוכה שהתעסקה במזרחיות, אם אתם זוכרים, את שפת אם, שטל בנצבי יצרה. זו הייתה פעם היחידה, אני חושבת, שעשיתי עבודה לקראת תערוכה. ובעצם גם ללכת למקום הזה של הצילום חתונה, הצילום הקלאסי הזה, וככה לעקוץ בו, לשבש אותו. אז יש פה איזה מין קלה כזאת שהיא סוג של ג'יינט כזאת, היא גדולה מאוד, והיא גם עומדת על מדרגה, אז היא בכלל נראית גבוהה. יש לה על כפות רגליים מין בוץ לבן כזה, כאילו היא ברחה מאיזשהו מקום והגיעה לתוך הסצנה. יש פה חמישה גברים שהם יותר מבוגרים ממנה, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה הקשר שלהם אליה. האם הם הדודים שלה, האבות שלה, המשפחה שלה, אולי הם כל המאהבים שלה. ומשהו ב... אני נורא אהבתי את הספלי תה האלה, שרק אתה צריך לתפוס משהו ופתאום כל המגוחך קופץ החוצה. פתאום זה הופך אותם לנורא חבורת מטופשים כאלה. כל הגבריות שלהם הולכת במקום הזה של ההחזקה שלה. כוסות תה של מסיבת תה אנגלית כזאת. ויש פה שניים שאין להם נעליים, ופתאום נוצר איזה מין טעות כזאת, ולא ברור בדיוק מה הסיפור. או אתה רואה איזשהו פריים שהוא ליד הפריים שהיה צריך להיות. זה לא הפריים הטוב, זה כאילו הפריים הפסול, זה שלא היינו אמורים לראות מה קורה ביניהם. מה שאני עושה עם הצילום של העצים, אני בעצם יוצאת לטבע, אני מותחת בד כתיפה מאחורי העץ, אנחנו יוצאים עם גנרטור ובעצם מייצרים תאורה שהיא תאורת סטודיו בטבע. עכשיו בעצם למה לעשות את זה ומאיפה זה בעצם הכל התחיל? הרעיון היה, או ניסיתי ללכת למקום המאוד מאוד בנאלי, המאוד מאוד הכי פשוט שיכול להיות, הדימוי הכי פשוט, הכי ראשוני, עץ, בתוך ריבוע גם, זה כאילו... וגם בכלל למה ללכת ולראות את זה? הרי יש לכם... אנחנו יכולים לצאת לגינה ולראות את העץ זית הזה, למה אנחנו צריכים בכלל לתרוח ולראות אותו מצולם? מה שהמסך הזה עושה, הוא מנטרל את העץ כרגע ממתה עצי הזית שהוא נמצא בו. אתם לא רואים את המתה כולו, הוא מנוטרל, והוא הופך להיות האחד, היחיד, איזה מין איקונה של כל עצי הזית בעולם. מצד שני הוא בולע את האור ולכן אתם לא רואים את ההטלות של הצללים. העין שלנו רגילה להבין נפח, להבין תלת ממד כשהוא מיוצג על משטח שהוא דו-ממדי דרך ההטלות של הצללים, דרך ה... ופה בעצם זה המשחק, אני מבטלת את הצללים, הדימוי נראה מאוד מאוד שטוח, אבל אתם יודעים שהוא תלת ממדי. זה בדיוק המשחק הזה בין ראייה להתבוננות. מצד שני, אני יכולה להגיע לרמה של פוקוס מאוד מאוד גבוהה במשטח, וזה גם יוצר איזושהי תחושה כזאת של איזה מין משהו שהעין שלנו לא רגילה לראות בדרך כלל. והמקום הזה של לחזור לחוויה שהיא של החישה של העין, להיות במקום הזה שלפני הפרשנות, אלא רק במקום הזה של חוויה שהיא סנסורית, הוא נורא עניין אותי. עכשיו, לתוך זה, כמובן, העצים האלה הופכים להיות
גם כן נציגים של המון המון סיפורים. העץ הספציפי הזה למשל הוא עץ שיש עליו לא, מספר שנים לא מבוטל, הוא נמצא בעינוד, והוא מספר את כל הסיפור של, של המקום שהוא נמצא בו, של הטריטוריה שלו, וכך הוא הופך להיות בעצם מאוד, הוא טעון פוליטית בתוך המרחב הזה שממנו הוא צומח. אז כל בעצם, כל מקום שאתה הולך ומצלם פה הוא מאוד מאוד טעון. ובעצם העצים האלה, הם נשאים של הסיפורים האלה.